דני אבדיה והוויזארדס מפסידים את משחקם הראשון העונה לברוקלין נטס בחוץ, במשחק שבו אנחנו ממשיכים לראות את אותו דפוס שראינו במשחקים הקודמים. אמנם במשחק הזה דני זרק קצת יותר לסל עם 6 זריקות, 0 מ-6, אתם יודעים, לא פגע בכלום, 0 מ-4 מחוץ לקשת, אבל אנחנו ממשיכים לראות את אותו דפוס שכשהקבוצה הראשונה משחקת, דני לרוב לא מעורב במשחק ההתקפי. למשך דקות ארוכות הוא יכול לא לגעת בכדור בכלל, למרות שבצד ההגנתי הוא עושה עבודה טובה, כבר דיברנו על זה, מתישהו צריך גם להביא את זה לידי ביטוי בחלק ההתקפי. עכשיו, שמסתכלים גם על שתי הנקודות שלו שהגיעו מזריקות עונשין, וגם על אחד האסיסטים שלו שהגיע בסיום, שהוא קיבל קצת לנהל את המשחק בגארבג' טיים, זה לא באמת מדד, כי בסופו של דבר, בוא נגיד, היוסאג' שלו, אם אני מסתכל רגע, והרבה שואלים אותי פה בתגובות לגבי היוסאג', שזה, בוא נגיד, זה לא הגדרה מדויקת, אבל אחוז הפעמים שבאמת הוא היה מעורב במסירה לאסיסט או בזריקה לסל, היוסאג' שלו הוא 15, שזה לא הכי נמוך בקבוצה, אבל אם אני מסתכל באמת, אני בטוח שאם אני מוציא את החלק הסופי של המשחק, אז היוסאג' הרבה יותר נמוך, זאת אומרת, אם אני לוקח את הגארבג' טיים ומוציא אותו מהמשוואה כאן. עכשיו, מעבר לדני, היו עוד שחקנים שלא הלך להם במשחק הזה, גם קוזמה סיים 6 נקודות ב-27 דקות, ברטנס שהיה מצוין במשחק הקודם, סיים 21 דקות עם 0 נקודות גם כן, אתם יודעים, זה לא שרק דני התקשה במשחק הזה, השמירה שהייתה לברוקלין, במיוחד על הפורוורדים, הקשתה עליהם מאוד, וגם על ברדלי ביל, מה שהוביל לאחוזים רעים אצל כל וושינגטון, למעט הביגמנים, אתם יודעים, דניאל גפורד ומונטרז הרל, שעוד קלו מעל 50%, כמעט כולם פה מתחת ל-50%, ואתם יודעים, ספנסר דינוידי 23%, 27% לקוזמה, 0% לדני, 0% לברטנס. לא שזה תירוץ כמובן מבחינתו של דני, כי בסופו של דבר אנחנו באנו פה להתמקד בו, אבל אני מנסה גם לתת את התמונה הכוללת על כל הקבוצה ולא רק עליו ספציפית. ואם אני צריך להסתכל על הזריקות שהוא לקח ועל המהלכים שהוא עשה כשהכדור כן היה אצלו, הוא כן לקח זריקות נכונות וטובות, אבל אנחנו תכף ניגע בזה בדיוק בווידאו ואני אראה לכם, ויאללה, בואו נסלול לזה. בצד של ברוקלין, בלייק גריפין חוזר לחמישייה אחרי שלא שיחק במשחק אתמול מול שרלוט, ובצד של וושינגטון, ברדלי ביל חוזר לחמישייה ומבקש מכם, אם אתם יכולים, לפרגן בלייק, להירשם לערוץ, כדי להמשיך לעקוב אחריו ואחרי דני לאורך כל העונה הזאת. השחקן שפתח את המשחק טוב בחייתה של וושינגטון היה קלדואל פופ, שפתח עם 5 נקודות ראשונות, כשבצד השני קווין דורנט יכל לזרוק בגדול מעל כל אחד. זה שחקן שאני בספק אם אפשר בכלל להפריע לו לזריקה. דין ווידי מהצד השני עם 3 קשה, והמשחק עוד בהתחלה היה יחסית צמוד, שקלדואל פופ עם 7 נקודות עוזר לוושינגטון להישאר צמודה. דני נכנס 6:44 לסיום הרבע הראשון, וכאן אפשר לראות אזורית של וושינגטון בהגנה, שבסופו של דבר מובילה לבלייק גריפין אחרי חילוף על דני. דני עושה פה עבודה טובה בהגנה ומצליח איכשהו לשמור את הכדור בסוף אצל הוויזארדס. הריבאונד הראשון של דני הגיע 4:15 לסיום הרבע הראשון, שמצידה של ברוקלין היא ניסלה את העובדה שהוויזארדס עשו חילופים קלים על כל דבר בערך, כמו בדוגמה הזאת, פטי מילס תוקף מהר בשביל להשאיר את דורנט על ראול נטו, וכמובן שזה לא כוחות במקרה הזה. כאן דני עושה עבודת הגנה טובה מאוד על דורנט וכופה עליו החטאה, ממש נכנס לו מתחת לגופייה כמה שאפשר, ודורנט, שגם את הזריקות האלה הוא מסוגל לשים, מחטיא את הזריקה הזאת. בחלק ההתקפי, הנגיעה הראשונה של דני הייתה שהוא לקח ריבאונד התקפה וניסתה לשים כאן סל על שני שחקנים מתחת לסל, אבל הכדור הזה יוצא החוצה ולא נכנס. הרבע הראשון נגמר 38-20 מוחץ לברוקלין. דני חוזר 8 דקות בתוך הרבע השני, וכאן אפשר לראות משהו שניסה לעשות גם במשחק הקודם, הוא מנסה ללכת לריבאונד התקפה, לראות באמת אם השחקן שלו נשאר ערני לזה או לא. כאן במקרה הזה אחרי החטאה פנויה לחלוטין של ברדלי ביל, שנשאר כאן אחרי פינוי יפה של וושינגטון. בחלק ההגנתי דני ממשיך לעשות עבודה טובה, כאן הצירה כפולה שלו על ג'יימס ארדן, התקפה אחרי התקפה, ולא חברים, זה לא דבר שהוא מובן מאליו או משהו שצריך לזלזל בו. כמובן שאנחנו רוצים לראות את דני עושה יותר נקודות, אבל זה יופי של עבודת רגליים ויופי של עבודת הגנה מול אחד הסקוררים הכי טובים ליגה. במקרה הבא הוא עושה גם עבודה מצוינת על דורנט, אבל דורנט לפעמים, אתם יודעים, גבוה וטוב מדי בשביל להחטיא את הזריקות האלה. כאן ריבאונד של דני שמשום מה נרשם על שמו של קוזמה, אני לא יודע למה, שעוד לפני שהספיק לעבור את החצי הזריקה כבר נלקחה והכדור הזה יוצא החוצה. קוזמה, כמו שאמרנו, גם היה בערב חלש מחוץ לקשת, וכאן הזריקה השנייה של דני, מקבל את הכדור ובקאץ' אנד שוט מרים את הזריקה, הכדור הזה הולך החוצה על הרדן, שלא ידוע בתור שומר שנצמד יותר מדי לשחקנים שהוא שומר עליהם, ובירידה להגנה הוא עושה את העבירה הראשונה שלו. אחרי כמה דקות שלא היה מעורב בכלל כמעט בחלק ההתקפי, הוא מוריד כאן ריבאונד הגנה ומוביל אותו לצד השני, קורא לגפורד הפיק אנד רול ומנסה לייצר או לעצמו או לאחרים, הולך ימינה, ההגנה של ברוקלין מצטמצמת והוא מוציא את הכדור החוצה לקוזמה, שעושה כאן עבירת תוקף, אבל זה מסוג הדברים שהוא צריך לעשות אחרי שהוא מוריד ריבאונד שהכדור אצלו בידיים, לא לוותר עליו סתם ככה אלא לנסות לייצר גם לאחרים. כאן שלשה מטורפת של דורנט שסוגרת את המחצית ביתרון 17 לברוקלין. דני חוזר 7 דקות לסיום הרבע השלישי ועושה כאן עבירה על ג'יימס הרדן ל3, הוא אומר לשופט שהרדן בועט בו עם הרגל, אבל אתם יודעים, זה הרדן וזה מה
שהוא עושה, זאת האמנות שלו, וזה באמת דברים שהוא עושה שנים כבר בליגה. שימו לב איך הוא שם את הרגליים של דני בתוך הרגליים שלו, ובעצם נועל אותו שמה, מה שדי כופה על השופט לשרוק עבירה, כי הרדן הוא כוכב, ובסוף השופטים הולכים עם הכוכבים. כאן דני שוב עם ירידה טובה בהגנה, מונע מהרדן סל קל בטבעת, מוריד ריבאונד, הגנה נוסף אחרי החטאה של דורן, שישה כאלו היו לו במשחק, וכאן הוא מקבל מצב מצוין מברדלי ביל, וייד אופן, אבל הכדור הזה הולך קצר. אנחנו ראינו כמה הוא עבד על הזריקה שלו, ואני מקווה שבהמשך הכדורים האלה ייכנסו, בטח שהוא כל כך פנוי ואין לידו אף אחד. דני המשיך לנסות לזרוק כל פעם שהוא היה פנוי, כאן הוא מנסה מהכידרו לקחת את השלשה הזאת, וזה גם הולך קצר אחרי מסירה של הרל, שזה בסדר וזה טוב מאוד לקחת את הזריקות האלה, אין מה להתבייש, רק לקוות שהסטטיסטיקה באמת תעלה בסופו של דבר לאזור ה-35% בהמשך העונה. כאן שימו לב לריבאונד הגנה שדני לוקח, ושוב אפשר לראות אותו, שימו לב לברדלי ביל ולראול נטו שמחכים, מסתכלים עליו לראות אם הוא באמת הולך למסור להם את הכדור בשביל להוביל את הכדור, אבל הוא לא מוסר להם, אלא מוביל את הכדור לצד השני, ומוצא את הרל מתחת לסל על הרדן ששם כאן שתי נקודות, וזה אסיסט ראשון של דני במשחק, מסוג הדברים שאנחנו באמת צריכים לראות אותו עושה יותר, וזה המהלך האחרון שלו ברבע השלישי, הוא חוזר ברבע הרביעי, כשהמשחק כבר בגארבג' טיים ודי גמור, וכאן אפשר לראות אותו מנסה לייצר מהלך של פוסט-אפ על ג'ו האריס, משהו שאנחנו דיברנו עליו המון כאן בערוץ, וראינו אותו גם עושה את זה במהלך המשחקי ההכנה השנה, לא ראינו את הקבוצה הראשונה נותנת את הכדורים שם. כאן במקרה הזה ג'ו אריס עושה עליו את העבירה, דני הולך לקו העונשין, קולע את הראשונה ואת השנייה, ואלו שתי הנקודות היחידות שלו במשחק הזה. התקפה לאחר מכן, אפשר לראות את הולידיי שפשוט מוותר על המסירה הזאת, ואפשר לראות קצת את השפת גוף של דני שמתוסכל, למה הוא לא מסר לו, הוא לא מבין למה הוא לא מוטל לו את הכדור שם למטה, וחצי דקה לאחר מכן הוא אומר להולידיי, תוציא לי את הכדור, אני רוצה להוביל את הכדור, וזה מה שהוא עושה באמת, משחק את הפיק אנד רול עם קיספרט, הולך שמאלה ונותן כדור בצד הרחוק לטוד, שהופך להיות האסיסט השני שלו כאן. טוד גם ביקש עבירה על הדבר הזה, אבל מרגיש לי שגם אם זה עוד לא מתבטא בנתונים סטטיסטיים מטורפים, עדיין דני מבין שהוא בסופו של דבר צריך לדאוג לעצמו. כאן הוא קורא לאיזה הטוד לפיק אנד פופ, ממש מחליט המהלך בעצמו, הולך שמאלה, נותן את הכדור לטוד לזריקה טובה, אבל הכדור הזה הולך החוצה. באמת מסוג המהלכים שאנחנו מאוד מאוד שמאים לראות אותו עושה. כאן הוא מוריד את הריבאונד השביעי והאחרון שלו במשחק, ולוקח כאן עוד שלשה שגם היא הולכת החוצה, לצערנו הרב 0-4 מחוץ לקשת. כאן דבר שנחשב לו כחסימה הדבר הזה, למרות שזה נראה יותר כמו חטיפה, אבל זה היה אולי באקט אוף שוטינג, והוא מחטיא את הלאפ מהצד השני לבד, זה כבר ממש מוציא ממנו את התסכול, ובצדק, זה סל שהוא חייב לשים, זה זריקה כל כך נוחה, אבל שכלום לא הולך והביטחון לא שם, אז גם הדברים המאוד פשוטים הופכים להיות קשים, ונקווה שזה לא יהפוך להיות באמת כדור שלג, כי כרגע אנחנו רק במשחק השלישי של העונה, אנחנו רק מתחילים, ולא צריך לקחת את הדברים בחוסר פרופורציה, עם כמה שזה נראה סוף העולם לפעמים, וזה מזכיר הרבה דברים שקרו בשנה שעברה. יש לנו עוד שנה ארוכה ויש הרבה זמן לשנות ולשפר, רק נקווה להמשיך לראות אותו לוקח על עצמו כמו שהוא לקח שהוא היה עם היחידה השנייה והשלישית בגארבג' טיים בסיום. אז הוויזארדס מפסידים את המשחק הראשון שלהם העונה 104-90, ואל תשכחו חברים לפרגן בלייק, להירשם לערוץ אם אתם חדשים כאן, אני אעקוב אחרי כל משחק של דני בכל העונה הזאת, בין אם הוא טוב או לא טוב זה לא משנה, אנחנו עוקבים ואנחנו כאן. אז פרגנו בלייק, תירשמו לערוץ ותפתחו את הפעמון כדי לקבל התראה אחרי כל משחק ומשחק. תודה רבה שצפיתם, יאללה ביי.